פשוט מוריי ורבותיי, זמן בין השמשות זה זמן שהוא מעבר בין הקודש לחול. הזמן שמעבר בין הקודש לחול, קודם כל נגיד מבחינה קבלית, זה כמו קליפת נוגה, שאלה לאיפה אתה לוקח אותו, אתה לוקח אותו לחול או לקודש. וכיוון שזה משהו שהוא בין לא מוגדר, זה זמן הכי קדוש או הכי מיוחד, הכי כתוב שעת דינים. לכן זה זמן שיש לחץ, ויש בלגנים, וכתוב על אשתו היה בזמן רבי מאיר, והיה רתיחות בבית וכו'. ולכן כותב הרב שאול דוויק הכהן, שהוא שאל את החסידים, מה מנהג החסידים שכשהם לובשים בגדי שבת, הם אומרים, כל כלי יוצר עלייך לא יצלח, כמו שאחרי תקיעות השופר. כל כלי יוצר לא יצלח, יכול לשון תקום מתחת למשפט תרשי. למה אומרים את הפסוק הזה אז? אומר, יש מדרש, הבאתי אותו, מדרש בלק. אומר מדרש של בלק, כתוב שמה שבלק רצה לקלל את ישראל, אבל הוא לא יכל. למה הוא לא יכל? כי הם לובשים בגדי שבת, בין השמשות. זאת אומרת, הם לוקחים את החול ומעבירים אותו לקודש. זה יום, זה כוח מיוחד של עכשיו, בין השמשות, לכאורה זה לא מדויק, כי בין השמשות, אתה לא מעביר את זה לקודש, זה מדינה, ספק דאורייתא לחומרא, זה ספק אמיתי, ספק, אתה לא יודע מה ההלכה, ראיתם, אדם שעשה מלאכה בבין השמשות, אז מלאכה דאורייתא חייב להביא קורבן, חטאת? איזה קורבן? אז שם תלוי, שם תלוי זה דין דאורייתא, זאת אומרת, זה ספק אמיתי במציאות, כי אם זה ספק, זה לא מגיע, שם תלוי. יש דיון, זה ספק, האם זה עכשיו יום או עכשיו לילה. אז כשאדם עושה מלאכה, למי זה לא ברור? זה לא ברור לעולם, לא ברור לאף אחד. לא ברור לאף אחד? לאף אחד. לא, זה אמרתי לך, זה כמו קליפת נוגה, שיהיה לא ברור. איך אתה יכול להגיד, זה קודש או חול? מה אתה עושה עם זה? אז זה פה דבר, יש לנו בין השמשות. עכשיו, אז זה רק הערה לזמן המיוחד הזה. ולכן כתוב שבזמן בין השמשות יש הלכה גם, מביא את זה בשם האחרונים, שזה לא בדיוק הלכה, החב"דניקים מאוד מקפידים בזה, לא לשתות מים בין השמשות, כי זה זמן קשה. באופן כללי? באופן של שבת. של שבת, לא, בשבת, כי זה אומר שזה שולט שם מאדים, מזל מאדים, לא יודע, בזמן הזה הם מקפידים מאוד לעשות קידוש, אמר לי אחרי רבנותה משהו, מכיר את זה איציק? יש להם, זה זמן כזה, כי זה זמן מיוחד, זה זמן של, אתה מתעלה, ואתה בוחר להתעלות, זה זמן קשה, זמן שדים, זה גם מיוחד מאוד, גם בין השבת, אתה מקבל שבת, בואו נצא לקבל שבת מלכתה לפני, שיהיה לך שליטה על זה, איך שאומרים. עכשיו, יש לנו פה יכולת וכוח לבן אדם לקבל שבת לפני כן. לא רק יכולת, האם יש מצווה או לא מצווה, ראיתם? שזה מחלוקת. שולחן ערוך הביא את זה בדעת יש אומרים. אבל, שולחן ערוך, המשנה ברורה אמר לנו שבסימן רש צדי א', רש צדי ג', הוא אומר שזה, אומר את זה בפשיטות, שבמוצאי שבת מאחרים להתפלל ערבית. יש כאלה שעושים ערבית כמה דקות לפני זמן יציאת שבת, אבל זה עדיין מאחרים. כי עדיין יש לך כמה זמן צריך, ראינו, מצאת הכוכבים, כך עוד זמן מועט. כמה זמן מועט? משנה ברורה אומר כמה זמן זה מועט, שמתם לב? פחות מזמן בין השמשות. פחות מ-13.5 דקות. ביחד חצי שעה, אם זה פחות, זה 13.5 זה הפוך. הוא אומר, לא ייתכן שזה יותר מ3/4 מיל. לא ייתכן, זמן מועט, פחות מ3/4 מיל. ככה הוא מפורש, איפה זה בדיוק. רגע, הרב, אז כמה זה 3/4 מיל? 3/4 מיל, זה עוד שאלה כמה זה 3/4 מיל. 3/4 מיל ראינו, הרמה אומר מפורש, שמיל זה שליש שעה, פחות חלק 30. שליש שעה זה 20 דקות, פחות חלק 30, פחות 2 דקות, 18. 3/4 של מיל זה 13.5 דקות. אבל, פה האבל. אנחנו יודעים שעכשיו תמוז, תקופת תמוז. זה יום ארוך מאוד. השמש מתחילה בצד מזרח, בתחילת מזרח, עוברת את כל מזרח, עוברת את כל דרום, עוברת את כל מערב ושוקעת צמוד לצפון. השמש בתנועה. השמש ארוכה מאוד. אז פה נחלקו הפוסקים, האם מה שאנחנו אומרים פה דקות ו3/4 מיל וכל זה, האם זה זמני או האם זה לא, תמיד, שליש שעה, 60 דקות, 20 דקות. דעת רב פעלים. איך אפשר להגיד שזה לא זמני, הרב? הרב פעלים ככה פוסק. בן איש חי פוסק, לא מעניין אותי זמני לא זמני, הדברים האלה ברורים, 3/4 מיל וכולי, ככה. אבל הרב יביע אומר, כמו שאתה אומר, איך זה הגיוני,
לכן הוא אומר שנכון, בקיץ יוצא שזמן בין השמשות של רבנו תם, זמן השקיעה דרבנו תם היא לא 58.5 דקות. כמה היא תהיה לך לפעמים? 1.5 שעות. למה? כי זה זמן יותר גדול. הרב, כי השמש עולה ויורדת. לא, השמש עולה ויורדת וגם היא נכנסת ויוצאת. כאילו, היא הולכת אחורה וקדימה. הנקודה של רבנו תם זה שיש... בגלל העונות. מתי מפסיק זמן בין השמשות של רבנו תם? יש לנו כתוב מפורש בגמרא פסחים 4 מילים. 4 מילים, מהשקיעה עד צאת הכוכבים, 4 מילים. 4 מילים זה יוצא 18 כפול 4. זה יוצא לך 72 דקות. אבל תחשוב, זה זמניות גם, לפי הרב ביביע אומר, לא דקות רגילות, אז יוצא לך ככה. עכשיו, הרב פה בביאור הלכה מביא שלא יהיה שום אדמומיות. הרי הנקודה הזאת יש אדמומיות בשמיים, ראינו את זה עכשיו והראינו את זה אליהו. שיש אדמומיות, אומר לך עצמה, זה עדיין יום. יש לך אדמומיות בשמיים. שאין שום אדמומיות, זה כבר לילה. אבל, מפורש שולחן ערוך אומר לנו, מתי זה נקרא צאת הכוכבים? שיוצא 3 כוכבים בינוניים, אבל אנחנו לא יודעים להגדיר מה זה בינוני, אז קטנים. לא גדולים, קטנים. שזה סימן שזה ממש לתוך הלילה, זה יוצא, הרמתי לכם מבחינה מדעית, 18 דקות אחרי שקיעה. ככה זה יוצא פחות או יותר. צפופים. זה מה שכתוב שם בריש ס"ג. זה בריש צדי. רגע, הרב, הגדולים יוצאים קודם? הגדולים יוצאים קודם, כן? הבולטים. תראו את זה בריש צ"ג סעיף ב'. ריש צ"ג סעיף ב'. ריש צ"ג סעיף ב', רק רגע. שם זה כתוב. ריש צ"ג סעיף ב'. צריך להיזהר מלעשות מלאכת שיראו שכוכבים קטנים ולא יהיו מפוזרים, אלא רצופים. בסדר? שכוכבים קטנים. אומר למה? לכאורה זה מספיק בינונים כתוב בגמרא. אז בספר, אולי, לא ידעתי מקורו, אולי שטועים, שאנחנו טועים בדבר וגדולים הם. אולי זה גדולים וגדולים זה לא מועיל, לכן אנחנו צריכים קטנים. בסדר? אפשר להגיד הרב שאם אנחנו בזמנים שלנו, שיש לנו שעון ואנחנו מאוד מדויקים, יצא צאת הכוכבים לפי השעון ולא ראינו 3 כוכבים ולא יום מעונן, סתם דוגמא, אפשר להגיד שאנחנו בבעיה? כנראה אין דבר כזה, אני לא יודע. כנראה אין דבר כזה. שיש מדינות ויש כל מיני אזורים. נכון, לכל זמן לפי מקומו. בדיוק, כל האופק לפי הזה שלה, נכון, אמת. טוב, זה לגבי הזמן הזה של בין השמשות. אז בין השמשות ראינו פה שיש כמה קולות בדבר הזה, שמותר לעשות שבות בין השמשות. זוכרים? פעם שעבר דיברנו על זה? איסורי דרבנן מותרים בין השמשות. המשנה ברורה סייג את זה. לא כל איסורי דרבנן. איסורי דרבנן שגובלים בדאורייתא, זה לא מועיל בין השמשות. זה ראינו את זה בשין מ"ב. עכשיו, איזה דוגמאות זה לזמננו הרב? לא הדוגמאות שהרב הביא. איזה דוגמאות? לא שהמשנה ברורה הביא. אמרתי לך להדליק מזגן. שכחת להדליק מזגן. בין השמשות לפי זה. הוא יהיה אסור. שבות, במקום מצווה, כל עונג שבת, זה טרוד, נחפז, היום בלי מזגן, תלוי, ובקיץ אתה לא יהיה זה, אז זה יהיה מותר אבל, ופה אבל. אז כל הדברים של מצווה, צורך מצווה בין אנחנו אומרים יהיה מותר, זה אחרי השקיעה. אחרי השקיעה, ודאי. בזמן בין השמשות, אמת. אבל, כמו שראיתם, איך אנחנו מגדירים בין השמשות? אז קודם כל שתי עוד דבר. בין השמשות, אתם יודעים, שזה לא רק בכניסת שבת, אלא זה גם ביציאת השבת. כלומר, אם אתה אומר שכל הדינים שמותר דרבנן בין השמשות, זה לא רק בתחילת שבת. גם בצאת השבת, ברגע שמגיעה השקיעה, מותר לי לעשות איסור דרבנן בשבת. זה עובד לשני הכיוונים. רגע. המשנה ברורה מסתפק בזה, בסוף אומר להחמיר. יפה, הרב עובדיה מכריע בצורה ברורה, אין הבדל. הוא מביא מלא אחרונים, אין שום הבדל בין כניסת שבת ליציאת שבת. בגלל שאני אומר שאין הבדל בין כניסת שבת ליציאת שבת, דנו בזה איך אתה מקבל שבת. ראיתם פה? האם צריך לקבל בפה או לא בפה? ראיתם בסעיף ב'? מה המשנה ברורה אומר? עיין בתר"ח. והרמה כתב שם, מה אומר? לא סתירה מינה ובה, כאילו, תחליט, או שאתה אומר שזה, על הצד תגיד שזה אפשר לעשות בשבת, אז זה כאילו זה יום שישי, זה לא שבת. נו. אז במוצאי שבת אל תעשה את זה. למה? צודק בגישה.
אם זה יום, לכן התרת, זה טיפה פחות חמור. לא, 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 זה יום, זה שבת. לא, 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 אני לא התרתי, אמרתי שלא גזרו. בין השמשות לא גזרו, הרי זה איסור דרבנן. נגיד על הרב עובדיה דאורייתא. איסור, אני מדבר איתכם על איסור דרבנן. איסור דרבנן, הם גזרו והם גזרו. אמרו לך, תשמע, אנחנו גוזרים על משהו שהוא ודאי. על ספק לא גוזרים. אז לא גוזרים בין השמשות. אז לא אמרו לך, זה לא גזירה שם, זה לא תחום השפיטה שלנו. תחום השפיטה שלנו זה רק בוודאות. בין השמשות לא גוזרים. וראינו שיש מצווה לקבל תוספת שבת, מחלוקת גדולה מאוד בראשונים. הרמב"ם כותב לכאורה שאין מצווה תוספת בשבת. גם ביום כיפור, המצווה תוספת היא ממלאכה, לא מאוכל. אז אין מצווה תוספת. זה מישהו ביום אומר... כיפור זה מאוכל. אני חושב ממלאכה. ממלאכה ולא מאוכל. אבל אני מדבר שם על צום, על אוכל. מדבר שם על מלאכה לגבי הוצאה, לא לגבי אוכל. אני חושב שגם מלאכה. אני חושב... נרדם את נפשותיכם מערב עד ערב. בסדר. תענית, נו, זה אוכל. סליחה, אולי הפוך, אולי אתה צודק, אולי הפוך. צודק, אולי הפוך, נכון. צודק, נכון, סליחה. לגבי האוכל, לא לגבי... כמעט בטוח מה שאתה אומר. נכון, זה פשט הפסוק. עכשיו, תוספת שבת, יש מי שאומר שזה דאורייתא. הרמב"ם, שאומר שאין תוספת שבת, יוצא ממנו שאין תוספת שבת בשבת, בזה נחלקו, הבית יוסף מביא, כמו שאתם ראיתם את זה, האם זה דרבנן או דאורייתא, ראיתם את זה? לא, לא ראיתם את זה, כי זה נמצא בביאור הלכה. ביאור הלכה מביא, תסתכלו בבקשה בדף למ"ג למעלה. ביאור הלכה מביא שתי הדעות. ודע עוד זה 2, 4, 6, 7 שורות מלמעלה. ודע עוד. דף למ"ג. אז בביאור הלכה 7 שורות מלמעלה. ודע עוד. דמי דרבנן. אתם רואים? אפילו להרמב"ם מצווה להוסיף מעט מחול על הקודש. הוא משי, כשהבית יוסף מקשה על זה, אומר בית יוסף, היה צריך לומר את זה, לא אמר את זה, סימן שלא. אז הוא מתרץ לבית יוסף, אבל דעת שיטת בית יוסף ודעת הרמב"ם שלא נכון.